אנחנו יודעים למה חרב בית המקדש. בית המקדש חרב בגלל שלא היה שם צדק חברתי. בית המקדש חרב בגלל שהייתה בו שנאת חינם, שכל מגזר הסתגר בתוך החומות שלו והיה חשדן כלפי המגזר השני. ואני כולי תקווה שהרוחות החדשות שמנשבות עכשיו ברחבי הארץ מבשרות שקם דור שרוצה להחליף את שנאת החינם באהבת חינם. אני מטבעי איש אופטימי ומאמין. עכשיו, אני רואה משהו קורה. זאת אומרת, עצם העובדה שאנחנו פה עכשיו זה כבר איזשהו שינוי, זה כבר קורה משהו. עכשיו, אני לא יודע אם מחיר החשמל יעלה או יורד או מחיר הדלק יעלה או יורד, אבל אני מקווה שהתקשורת בארץ, שהדרך שאנשים ינהגו על הכביש תשתנה. לזה אני מצפה. וזה אולי, אתה יודע, זה יכול גם כמו שזה בא ככה ללכת. אבל אני יודע איך שמהפכת שנות ה-60 השפיעה עליי, על כל חיי. ואני מקווה שגם זה ישפיע על דור שחי כאן וגודל כאן. אם הייתם רואים את עצמכם מכאן, הייתם נהנים מאוד. כל הכבוד לכם, תודה רבה, לילה טוב. תודה לאלעד.